כן, אז בוקר טוב. רב יוגל, זה יעקב, אני אשים את כולם במיוט, ומי שרוצה יכול לשחרר את המיוט. אפשר להגדיל את זה קצת יותר מדי, קצת? זה מאוד קטן. כל אחד אצלו במכשיר יכול להגדיל את זה. איפה? לוחצים על זה, וכמו שהם מגדילים תמיד תמונות ב... לא, זה אתה מדבר שאתה בטלפון, אבל שבמחשב יש לך למעלה, יש לך View Options, אתה לוחץ על זה, ויש לך Zoom Ratio. אוקיי. אז אתה יכול לבחור איזה גודל אתה רוצה. אוקיי, בסדר, תודה. אשתק, ואם מישהו רוצה לשאול שאלות, בשמחה רבה. כבר יצא למסור כמה וכמה שיעורים במסגרת הזום, אבל זה ממש לא אותו דבר. אני מרגיש שאני מדבר למחשב, ואף אחד לא שומע אותי, אז אם אנשים יש להם שאלות, בשמחה רבה, זה חלק אינטגרלי מהשיעור, השאלות שלכם. אז בוקר טוב. ושבוע טוב ומבורך לכל ציבור הלומדים. אז הבאתי איתי דף מקורות, כפי שאתם רואים, בדרך כלל בשיעור בבית המדרש, ביום ראשון בבוקר בבית הכנסת עם משכן מיכאל, בית המדרש דברי משה, אני לא רגיל להביא דפי מקורות, אבל היום יש לנו דפי מקורות בעקבות האפליקציה והתוכנה, וגם היכולת הקלה יותר. והשיעור שלנו היום הוא כבר עם הסתכלות קדימה לכיוון פסח, חג הפסח הקרב ובא. השולחן ערוך כותב בסימן הראשון בהלכות פסח, סימן תף כפתת, שואלים ודורשים בהלכות החג, קודם לחג, 30 יום. והביור הלכה מביא מחלוקת גדולה, האם הגרסה היא שואלים ודורשים או רק שואלים. ונפקמין, האם יש חובה לרב לדרוש בהלכות פסח 30 יום קודם החג, למסור שיעורים בנושא של פסח, או שההלכה היא בעצם רק אומרת ששואלים, שאם יש רב ששואלים אותו שתי שאלות בו זמנית, הוא צריך להיזקק ראשון למי ששואל בענייני דיומה, בענייני פסח. אבל כל פנים, נהגו ישראל כגרסה ששואלים ודורשים, ואנחנו נדבר קצת על ענייני פסח הקרב ובא. והשיעור שלנו היום מתחיל בפסק מעניין, שקיבלתי לפני כמה שנים מהרב מיצמחר, מי שמכיר אותו, הוא מסר דף היומי פה ברעננה, בכמה מקומות, בבית כנסת פאי, ובבית כנסת יבנה, מאמין שבנים הללו השיעורים לא מתקיימים בעקבות המצב. כל פנים, או שמתקיימים בדרך אחרת, כל פנים הוא סיפר לי לפני כמה שנים, שנתיים, שלוש, הוא סיפר לי פסק מעניין שהוא שמע באחד השיעורים, מאחד המשתתפים, בשם סבא שלי, זכרו לברכה, הרב עקיבא הכרמי, שהיה רבה של קריית שמואל במשך למעלה מ-60 שנה. ושם אמר לו אחד המשתתפים, שכאשר הוא היה גר בקריית שמואל לפני כך וכך שנים, אז הוא... המשתתף שאמר את הפסק הזה הוא אשכנזי שנשוי למשפחה, לאישה שבאה ממשפחה מרוקאית. והוא שאל את סבא שלי מה לעשות כאשר הוא מגיע בפסח והוא מתארח אצל חמי וחמותו. שם אוכלים קטניות, כמנהג השולחן ערוך, כדעת השולחן ערוך, שקטניות כידוע זה לא חמץ ומותר לאכול אותם בפסח. ואילו הוא מגיע ממשפחה אשכנזית, שנהגו כדעת הרמה בסימן תפלון ג' שלא לאכול קטניות. וכעת הוא שואל מה הוא יעשה כאשר הוא מתארח אצל חמי וחמותו. אז סבא שלי פסק לו, ככה בכל פנים הוא יתאר, שהסבא, הרכרמי, רבה של קריית שמואל, פסק לו שכאשר הוא מתארח אצל חמי וחמותו, הוא יכול לאכול קטניות. כמובן שהרב מיצמחר בשבילו, הפסק הזה היה חידוש גדול. הוא התקשר אליי
בתור הנכד של הרב הקרמי, האם אני יודע מה הפסק הזה, והאם אני יודע איך להסביר אותו. אז אמרתי לו, אני לא יודע מה הפסק הזה, אני גם לא יודע איך להסביר אותו. זה נשמע לי חידוש גדול, אבל אם באמת כך נאמר הדבר, צריך לעיין בדבר. על מה הסתמך הרב הקרמי כאשר הוא פסק את הפסק הזה. אז קודם כל ניסיתי באמת לברר עד כמה שידי מגעת, האם אכן זו שמועה מבוססת, או שזה סתם דברים באלמה. הרבה פעמים אנשים מצטטים פסקים מכל מיני רבנים, אחר כך אתה מתקשר לרב ושואל אותו, והוא אומר, לא התכוונתי ככה, התכוונתי אחרת, כן אמרתי, לא אמרתי. היה דוגמה בשבוע האחרון, שהיה סרטון ויראלי שעבר בקבוצות הוואטסאפ השונות, ברעיון שערך העסקן הרפואי רב בנימין פישר, מעמותת מגן לחולה, הוא התארח באתר שנקרא כיכר השבת, ושם הוא אמר כלפי, לפני כל האומה, שלא ללכת להתפלל במניין בתקופה הזאת, הוא הזכיר ואמר שהוא דיבר עם רב אושר וייס, לפני שעתיים, ורב אושר וייס אמר, שאני סוגר את בית הכנסת, את בית הכנסת שלי סגרתי על סורג ובריח. פסק של רב אושר וייס, מעשה רב. באותו יום ראיתי פסק הלכה של רב אושר וייס, שהוא כותב, עם התאריך של אותו יום, זה היה יום רביעי שעבר, תאריך שהוא כותב לגבי של בית הכנסת שלו, שם בשכונת רמות, הוא כותב לו, שאם יש יותר מעשרה אנשים בבית הכנסת, שהחזן לא יתחיל את התפילה. אז משמע שבית הכנסת מתפקד, הוא לא סגור. אז ניסיתי לברר את הדבר הזה, אז התקשרתי לרב פסין, שהוא תלמיד של רב אושר וייס, והוא אמר לי שרבי בנימין פישר לא דייק בדבריו. שרב אושר וייס אמר לו שהוא סגר את בית הכנסת, הוא התכוון לבית הכנסת בבית החולים שערי צדק. רב אושר וייס הוא הרב הפוסק של בית החולים בשערי צדק, ושם באמת, מכיוון שזה בית כנסת כנראה יחסית קטן, במקום צפוף, והרבה חולים, ואנשים בקבוצת סיכון, אז מובן מאוד שצריך לסגור את בית הכנסת כדי שאנשים לא יסכנו את עצמם. לעומת זאת, בית כנסת במקום אחר, ששם מקום גדול, ואנשים בריאים, ולא בקבוצות סיכון, ומקפידים על ההנחיות של משרד הבריאות, רב אושר וייס לא סגר את בית הכנסת. אז אם כן, כמה צריך להיזהר בנושא הזה של הציטוטים בשם הרבנים? כמובן שיכול להיות שהמציאות השתנתה, וזה נהיה קצת מצב יותר חמור, ואולי צריך באמת לשקול, אני לא יודע, כל אחד יעשה... באמת זו שאלה מאוד קשה שמונחת לפתחם של הרבנים בעת הזאת, מה לעשות עם בית הכנסת, לסגור או לא לסגור? שאלה מאוד מאוד קשה. כל פנים זה לא הנושא שלנו היום, אני רק אומר כמה צריך להיזהר. אז ביקשתי מהרב מצמחר שיברר לי, שייתן לי את המספר טלפון של אותו אחד שקיבל את הפסק הזה מסבא שלי. והתקשרתי אליו ושאלתי אותו, ככה פסק לך הרב הקרמי, אשכנזי, כאשר אתה מתארח אצל חמיך וחמותך, שהם ספרדים, שמותר לך לאכול קטניות? אז הוא אמר לי, כן, כך היה המעשה וככה הוא פסק. אמרתי לו, קטניות ממש? או הכוונה לאכול תערובת קטניות, או אולי שמנים של קטניות, שזה הרבה יותר קל? אמר לי, לא, מדובר היה על קטניות ממש, עכשיו אני רוצה לדייק בדבריי, דיברתי איתו לפני כמה שנים, אם הבנתי אז נכון, שבאמת ככה היה הפסק. כל פנים, לאחר מכן עיינתי בדבר, וניסיתי ליישב ולהבין מאיפה הפסק הזה מגיע, שלכאורה זה חידוש גדול באמת לפסוק כזה פסק, שאני מאמין שהרבה מהציבור כאן ששומע את הפסק הזה הוא תמה, הוא אומר לעצמו, איפה היית עד היום? איפה הפסק הזה היה עד היום? אז אני באמת לא בא ואומר שזו הלכה למעשה, ואי אפשר ללמוד אגב, מפסק פרטי לאדם אחד, לציבור כולו, יכול להיות ששם הסבא שלי ראה צורך מיוחד להקל, אני לא יודע בדיוק מה היה העניין שם,
אבל לכל פנים, אם באנו לנסות להבין את הבסיס של הפסק הזה, אני חושב שיש לי אפשרות לנסות ולהבין ולהסביר מאיפה הפסק הזה נובע. אז נתחיל קודם כל עם שאלה אחרת, שהיא ממש קשורה לענייננו, ומשם נגיע לנידון דידן. ואני מדגיש ואומר כמובן, עוד פעם, הפסק הזה הוא לא הלכה למעשה, אנחנו בשיעור רק מנסים להבין את הבסיס של הפסק, אבל לא שזו ההלכה. אגב, אני רואה שהשנה הזאת, אנחנו מקווים שעד פסח המצב ישתפר, וההוראות במקום שילכו ויחמירו, ילכו ויתנו לנו הקלות, אבל כפי שהרב קצין אמר מקודם, אנחנו לא הולכים לשום מקום בפסח. לא הולכים להתארח, נמצאים בבית, זה לא כל כך רלוונטי. אבל כן, ננסה להבין את הבסיס של הפסק הזה. אותה שאלה, אותה שאלה מתעוררת בעניין של, של מספר השעות בין בשר וחלב. נכון, ונגיע גם לזה בעזרת השם. גם פה יש לי פסק מעניין בשם הרב נבנצל. טוב, אגב, אם הזכרתי את הרב נבנצל, גם אחד הרבנים כתב שבוע שבר בשם הרב נבנצל לסגור את בית הכנסת, והעברתי את הפסק הזה הלאה, ומישהו אמר לי שהגבאי של הרב נבנצל בבית כנסת הרמב"ן ברובע היהודי מכחיש את הנאמר בשם הרב נבנצל. אז אז התקשרתי אתמול לרב קצין. אתמול בערב הרב קצין הורה... כן, אני יודע, אני יודע. כל מה שאני אומר עכשיו זה נכון למציאות של שבוע שעבר, ובמציאות שלנו היום, כל כמה שעות העניין משתנה לגמרי, ברור ב-100%. כל פנים, אז התקשרתי לרב פסן, שהוא תלמיד גם של הרב נבנצל. אפשר רק לחזור על מה שהאיש רצה להגיד של הרב קצין? הוא אמר, כן, בכבוד. משה, אתמול בערב יצאה הוראה של הרב קצין בתיאום עם הרב ראשון שסוגרים את בית הכנסת שלנו. סוגרים את משכן מיכאל? כן. אין, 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 אין שיעורים במניין, אם אתם רוצים בעוד שנייה אני אביא את הטלפון עם ההנמקה. כי יצאה הנמקה גם כשהוא דיבר עם פרופסור סורקין, שנייה אחת. אתה יכול לשלוח את זה לקבוצת הוואטסאפ של, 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 של בית המדרש, דברי משה. כן, תודה. כן, אני ראיתי את ההודעה הזאת. אני אגב מאוד יכול להבין את זה. באמת, במקום גדול, שיש הרבה אנשים שבאים, וקשה ליישם את ההוראות, צריך באמת לשקול בטלס מוזניים את, את העניין הזה. מאוד מאוד... עניין מאוד מאוד גדול הנושא הזה. אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. טוב. ברשותכם אני אקריא את ההודעה. בכבוד. הקהילה שבוע טוב. בזמן, זה הודעה שהועברה מהרב קצין. בשבוע האחרון, מאז פרוץ הקורונה, השתדלנו שלא לסגור בית הכנסת ולקיים בו תפילות, אפילו במתכונת מצומצמת. לפני זמן קצר, התקשר אליי פרופסור סורקין, וידע אותי שיש החמרה במצב הקורונה. בצרפת המצב דומה לאיטליה, וגם במענה הישועה בבני ברק יש להם חולים רבים. לאור זאת אמר שאין לצאת כלל מהבית, ויש לבטל לחלוטין את מנייני התפילה. ולכן בצער רב, אנו מכריזים בשלב זה על סגירת בית הכנסת, ביטול כל המניינים, ופנייה לכולם להתפלל ביחידות. פנייה כזו קשה היא, בפרט לרב, שכל תפקידו להרבות בפעילות בבית הכנסת. עם זאת, עלינו לדעת שאותה תורה שציפתה אותנו להתפלל, היא שציפתה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. חובה הלכתית קדושה להקפיד על האמור ועל כל הוראות משרד הבריאות. בברכה לבשורות טובות, אביחי קצין, רב הקהילה, ואז הוא גם הסביר שזה נשלח גם על, על, על דעת הרב ראשון, שאתמול בערב, בהתראה של רגע כנראה, הם חיתנו את הבן. אז הוא ביקש ממנו לשלוח את ההודעה גם. טוב. אנחנו בית כנסת צור ישראל בעקבות ההודעה. כן. טוב, מוריי ורבותיי, אבל זה לא הנושא שלנו היום. יישר כוח על הקבעת ההודעה. אני חוזר לענייננו. אז באמת,
נגיע לנושא של בשר וחלב בהמשך. אז אני רוצה להתחיל את להסביר את הבסיס של הפסק הזה, ואם אפשר באמת כל אחד שישתיק שם את המיקרופון, כדי שיהיה לנו רעשי רקע, ורק מי שרוצה להגיב את המיקרופון. אז אני רוצה לבסס את השיעור שלנו על שאלה אחרת. וזו שאלה, כאשר יש חתונה בשני בני זוג, ואחד מבני הזוג מגיע מעדה א', והשנייה מגיעה מעדה אחרת. אז מה הם עושים? האם הם ממשיכים כל אחד לנהוג לפי מנהגו, או שהם חייבים לגבש מנהג אחיד, ואם הם חייבים לגבש מנהג אחיד, אז מה הדין, אז האם הולכים אחר הבעל או אחר האישה? אז פוסקי זמננו, וגם פוסקי הדורות הקודמים, ונראה בהמשך שיש איזה כבר מקור קדמון, באמת כבר דנו בשאלה הזאת, ומסקנה כולם, שחובת האישה לנהוג כמנהגי בעלה. כלומר, אם האישה מגיעה ממקום שנוהגים אחרת, אז היא צריכה לנהוג כמנהגי בעלה. אבל המחלוקת שלהם, על מה הפסק הזה מבוסס? למה? למה האישה צריכה להתגמש למה שהבעל נוהג ולא להפך? אז נתחיל עם שיטתו של רב מוישה פיינשטיין. מוישה פיינשטיין, במקום מספר 1 בדף המקורות, הוא כותב, הנה איש ואישה שהם ממדינות חלוקות, אשר כל מדינה יש לה מנהגים חלוקים נגד מדינה אחרת, להחמיר ולהקל. וניסו זה לזו בניו יורק, שהמנהגים עדיין חלוקים מדין שני בתי דינים בעיר אחת. איך התנהגו אם יישאר כל אחד עם מנהג מדינתו, או שיהיו שניהם שווים להחמיר כחומרות שתי המדינות, או האישה צריכה להתנהג כמנהג הבעל, או הבעל כמנהג האישה. זו השאלה. עונה על זה רב מוישה פיינשטיין. הנכון על יהוד העתיד, האישה צריכה להתנהג כמנהג הבעל, בין לחומרה, בין לכולה. שהרי דין מנהג בהולך ממקום למקום, כשאין דעתו לחזור למקומו הראשון, נוהג כמנהג המקום שבא לשם, בין לכולה, בין לחומרה, כמפורש ביורה דעה. רב מוישה פיינשטיין מדמה את זה, לנידון הלכתי שנמצא גם ביורה דעה סימן רש י"ד וגם באורח חיים סימן תף ס"ח, וזה בעצם סוגיה בפרק מקום שנהגו במסכת פסחים פרק רביעי, שהאדם שהולך ממקום למקום, אז אם אין דעתו לחזור, הוא חייב לנהוג כמנהגי המקום שבא לשם. זאת אומרת, אגב, צריך לדעת שמנהג המקום יותר מחייב ממנהג בית אבא. מנהג המקום מחייב את האדם, יותר מחייב ממנהג בית אבא. ואם אדם הולך ממקום למקום, אז אם אין דעתו לחזור, מנהג המקום מחייב אותו ממש. אז אומר רב מוישה פיינשטיין, כאשר אישה מתחתנת עם בעלה, אז אמנם אין כאן הליכה ממקום למקום. פיזי, זה לא שאדם הולך מהעיירה לעיירה, אבל עצם זה שהיא יוצאת מרשות עצמה או מרשות אביה, אם מדובר בנערה, והולכת לרשות בעלה, והבעל הוא זה שמקדש את האישה, ולא האישה היא זאת שמתקדשת לבעל, מקדשת את הבעל, אז עם אלה הרי היא כהולך ממקום למקום, ממשפחתה, למשפחת בעלה, ואין דעתה לחזור, כן? קלה שמתחתנת, היא מקווה שהחתונה הזאת היא לעולמי עד. יכול להיות שאחר כך הדברים משתנים, אבל בוודאי שבשעת החתונה אין דעתה לחזור, היא לא מתכוונת להתגרש. ולכן, אומר רב מוישה פיינשטיין, הרי זה דומה, לסוגיית הולך ממקום למקום, ולכן היא צריכה לקבל את המנהגים של בעלה, ולא הבעל צריך לקבל את המנהגים שלה, כי מי שהולכת ועוברת מרשות לרשות זו האישה ולא הבעל. זו שיטתו של רב מוישה פיינשטיין. למרות שבאופן פיזי יכול להיות שהגבר עובר למקום מגוריה של האישה, וזה בניגוד למה שאמרת קודם, שהמנהג של הבית, שהמנהג של המקום החדש גובר על המנהג של הבית.
זה מה ששאלתי, האם זה גם אם הם הולכים לגור אצל ההורים של האישה? כן, אז יש פה שתי שאלות שכיוונו לאותה שאלה. מקום, לכאורה, מקום המגורים, הרי היום, זאת אומרת, מקום המגורים הפיזי של בניין, של דירה, לכאורה לא נחשב מנהג המקום, כן? הרי היום אנחנו יודעים שבאותו רחוב גרים הרבה אנשים, הרבה משפחות, וכל משפחה נוהגת אחרת. זה לא כמו פעם שהיו עיירות עיירות, ובכל עיירה כולם היו נוהגים את אותו מנהג, ולכן זה שהם פיזית נמצאים בבית משפחת האישה, לכאורה זה לא משהו שמשפיע. יכול להיות שאם הם נמצאים סביב שולחן אחד, אוכלים על שולחן אחד, מנהלים משק בית אחד, אולי זה יהיה קצת שונה, ואני אסביר את זה בהמשך. כל פנים, יוצא שהאישה עוברת מרשותה שלה, לרשותו של הבעל, ולכן היא צריכה לנהוג כמנהג בעלה. לגבי כל הדינים שקשורים למנהגים. אמנם רב מוישה פיינשטיין כותב במקום מספר 2, שזה לא נוגע לכל המנהגים, כן? הוא כותב, סליחה, לא במקום מספר 2, אבל נקרא מקום מספר 2, שם הוא חוזר על אותו פסק בתשובה נוספת, אבל פשוט לניוד העתיד, אישה נחשבת ברשות בעלה, ונמצא שיצא ממש ממקום מנהגה, ואין דעתה לחזור, שהרי מוכרחת מחיובי אישה לבעלה להיות דווקא בביתו, במקום שרוצה הבעל לדור, ובכל מקום בגמרא, נחשבת האיש נכנסה לרשות, ולא שהאיש נכנס לרשות האישה, ומפורש בתוספות רש כתובות, שהאישה היא שדה של הבעל, ולא הבעל שדה של האישה היא הם שם. ולכן ברור שאין צריך לנהוג כמנהגי מקומה שיצאה משם, אלא צריכה לנהוג כמנהג מקום בעלה, בין לחומרה, בין לכולה. וכבר הוריתי כן, בספרדית שניסית לאשכנזי, ובאשכנזית שניסית לספרדי, שהוא דבר מצוי בכאן, שצריכה האישה לנהוג כמנהגי בעלה. בתשובה נוספת, כותב רמוי שבמקום מספר 3, שלא לגבי כל הדינים היא חייבת לקבל על עצמה את פסקי בעלה. למשל, במקום מספר 3 הוא כותב, ולכן לדינה אין כבוד תורתו יכול למחות ביד אשתו הרבנית החשובה מללבוש פאה נוכרית. שאף אם כבוד תורתו רוצה להחמיר, אינו יכול להטיל חומרותיו עליה, שזהו רק דין שלה. וכיוון שהיא עושה כדין שהוא כרוב הפוסקים ושגם נראה כמותם, אינו יכול להחמיר עליה אף אם לא תכסה כלל הפאה הנוכרית, וכל שכן כשרוצה להלביש כובע עליה שיחסה רוב מהפאה הנוכרית, אין כבוד תורתו להקפיד כלל. כלומר, יכול להיות שמנהגים שלא נוגעים אליו, אלא נוגעים רק אליה, ואולי אני אתן דוגמה אחרת מהנושא של כיסוי ראש. האם המטבח לא הטריטוריה של האישה? העניין הזה צריכים ללכת אחרי מנהגיה? לא. המטבח הוא המקום שממנו הבית ניזון, והמאכלים, מנהגי האכילה נקבעים על פי הבעל. לעומת זאת, נוסח התפילה של האישה, כאשר היא מתפללת, תפילת לחש בביתה, והיא רגילה לנוסח ספרדי, ובעלה הוא נוסח אשכנזי, אז זה לכאורה דבר שנוגע רק לה. זה לא נוגע לשניהם ביחד. ולגבי זה, רב מוישה פיינשטיין לא חשב, כנראה, לגבי זה, רב מוישה פיינשטיין לא יאמר שלגבי זה היא נחשבת הולכת ממקום למקום, והיא יכולה להמשיך להתפלל בנוסח שהיא רגילה לו מבית אבא. טוב, כל פנים, הדמיון פה זה דמיון של סוגיית הולך ממקום למקום. אותו דבר, הרב עובדיה יוסף, במקום מספר 4, גם כן מדמה את אותו דמיון ואותה השוואה, והוא מדבר על פסח באמת. נשאלתי אודות אישה אשכנזיה שניסית לבעל ספרדי, וביותה בבית אביה הייתה נוהגת כמינה גוריה בכל החומרות שנוהגים, ומהם אכילת אורז וקטניות בפסח שנוהגים בהם איסור, וכעת היוותה נפשה לנהוג כמנהג בעלה לבשל אורז וקטניות ולאוכלה בפסח. ואז היא שואלת, האשכנזייה, אם אין בזה משום אל תיטוש תורת אמך? אז הרב עובדיה מעריך בזה ומסיק וכותב, ומעטה בנידון דידן, אף שהאישה ניצבת בזה.
נהגה בנעורי הבית אביה שלו, לאכול אורז וקטניות בפסח, הועיל וניסית לבעל ספרדי, שנוהג היתר בזה, נקבה תסובב גבר, ורשאית לנהוג היתר כמנהגו, שדינה כהולך ממקום שנהגו להחמיר למקום שנהגו להקל, ואין דעתו לחזור, שנוהג כמנהג המקום שהלך לשם להקל, ואף גם זאת נוהגת להקל כמנהג בעלה, שאם לא תאמר כן, בטל שלום הבית שיהיו חכים בעיסתם. אז גם שיטתו של הרב עובדיה יוסף היא כשיטת רב משה פיינשטיין, שהטעם והסיבה שהאישה צריכה לנהוג כמנהג הבעל, זה בעקבות הסוגיה של הולך ממקום למקום, שאומנם אין פה הליכה פיזית, הוא כתב רשאית, הוא לא כתב חייבת. אנחנו, זה תלוי אם היא רוצה להחמיר או להקל. כן? פה לגבי הנושא של הרב עובדיה, היא רוצה להקל. אז אומר הרב עובדיה, היא רשאית להקל, אבל אם היא תרצה להחמיר לא לאכול אורז, יש אנשים שלא אוכלים אורז כי הם לא אוהבים אורז. אז היא לא רוצה לאכול אורז, היא רוצה לאכול תפוחי אדמה. אבל היא חייבת לבשר לבעלה, לפי התבשילים שהוא... זה נכון, זה נכון. אין איסור בישול קטניות בפסח, גם לאשכנזים יכולים לבשל. לעומת זאת, אם היא תרצה להקל כמנהגה, ייתכן שפה הרב עובדיה לא היה משתמש בלשון של רשאית, אלא בלשון שהיא חייבת, כי הרי היא כהולכת ממקום למקום, ואין דעתה לחזור, שהיא חייבת לקבל על עצמה את חומרות המקום החדש שהיא באה לשם. אז זו שיטתו של הרב עובדיה ושיטתו של רב משה פיינשטיין, שהטעם והסיבה שהאישה צריכה לנהוג כמנהג בעלה, זה מבין הולך ממקום למקום. יש חוברת, מקום מספר 5, דרכי הפסק, מאת הגאון הרב זל מנחמיה גולדברג שליטה, שהיה, שהוא לא היה, לאורך ימים טובים, הוא חתנו של רב שלמה זמנו אירבך זצ"ל, שבימים אלו אגב מלאו חצי יובל שנים לפטירתו של הגאון הרב שלמה זלמן, ושם כתוב סיבה אחרת, במקום מספר 5, בספר מעדני שלמה, כתב בשם הגאון רב שלמה זמנו אירבך, שאישה אחר נישואיה צריכה לנהוג כמנהג בעלה, בין לקולה, בין לחומרה. והטעם הוא לא דין מי שהלך ממקום למקום שמקבל עליו את מנהגי המקום שבא אליו, אלא מהטעם שהיא משועבדת לבעלה, וכיוון שמקור החיוב הוא השיעבוד, ולא מנהג המקום, רשאי הבעל למחולה, ומעשים בכל יום שהבעל מוחה לאשתו שתמשיך להתפלל בנוסח שהיא רגילה בו. אז לפי לפי מה שכתוב כאן בשם רב שלמה זלמן, זה לא נובע מהדין של אור החיים תף סמכת הולך ממקום למקום, זה נובע משולחן ערוך אבן העזר, שהאישה משועבדת לבעלה, לכל מיני דברים, לכל מיני מלאכות, וכחלק מהשיעבוד, היא צריכה לקבל על עצמה את מנהגי בית בעלה. ולכן אומר רב שלמה זלמן, לפי מה שכתוב כאן, שמכיוון שזה עניין של שיעבוד, רשאי הבעל למחולה, שהיא תוכל להמשיך לנהוג כמנהגיה גם לכולה. לפי הטעם של הולך ממקום למקום, הבעל לכאורה לא יכול למחול, כי סוף סוף היא עברה למקום חדש, והמקום החדש, מנהג המקום החדש, מחייב אותה. אבל לפי הטעם שזה השיעבוד לבעלה, יכול הבעל להחליט שהוא מוותר על השיעבוד הזה, ועל אף השיעבוד הוא משאיר את זה רק בגדר אפשרות, ולמעשה בפועל הוא נותן את האפשרות להמשיך לאכול אורז בפסח אם היא באה מבית שככה נוהגים. הדוגמה פה... למה הוא לא יכול? רגע, רב שמשון, רב יהודה שואל פה שאלה. פה סעיף 5, מה שכתוב פה שתמשיך להתפלל בנוסח שהיא רגילה, זה דברים ששייכים רק לה. כן. יש לחלק בין דברים אחרים. אוכל, אוקיי. נכון שהדוגמה היא לגבי הנוסח, אבל זיל בת ארתה, מכיוון שהעניין הזה שיעבוד, ולא הולך ממקום למקום, אז ממילא רשאי הבעל לוותר על השיעבוד, גם את דברים של כולה, של ענייני החילה, בפסח למשל. רב שמשון, רצית לשאול? כן, למה הוא לא יכול למחול גם לחומרה?
מה זאת אומרת למחול לחומרה? שהיא תחמיר, אין הכי נמי. כן, הוא יכול. הוא יכול, לפי הטעם הזה. כלומר, האישה לא חייבת לנהוג כמו בעלה אם היא רוצה לנהוג לחומרה? אם הבעל מחליט... אם הוא מוחל לה. אם הוא מחליט שהוא מתעקש על המחול הזה. אפילו ככה, נניח שהאישה שומרת 6 שעות בין בשר לחלב, והבעל שומר שעה. האם אם הוא מוחל לה, יכול להמשיך מצב כזה שהיא תשמור 6 וישמור 9? זה בדיוק הנפקא מינה בין שני הטעמים. אם זה עניין של שיעבוד, הוא יכול לוותר לה, שתמשיך להחמיר. ולמה זה נקרא לוותר? אוקיי, אבל שם כתוב רק לכולה, לא כתוב לחום. בסדר, אבל זיל בתר תמה, כן? בוא נלך אחר הטעם. אם זה מטעם של שיעבוד, יש לו את הרשות בידו להחליט לכאן ולכאן. והדין הזה לא חל על דברים שהם ממש רק שלה, כמו למשל הפאה שדיברנו מקודם? יש לעיין, לפי הטעם של השיעבוד, האם זה קשור גם לדברים שנוגעים רק אליה. יכול להיות לומר שאם זה שיעבוד, אז גם דברים שנוגעים רק אליה, היא משועבדת לו, ולכן היא צריכה להקשיב למה שהוא אומר. יכול להיות. יש מקום לחשוב על נפקמינה גם בכיוון הזה. כל פנים, זו שיטה שנייה שמסבירה את הפסק הזה, שחובת האישה לנהוג כמנהגי בעלה, לא מדין הולך ממקום למקום, אלא מדין שיעבוד. הרב יעקב אריאל, במאמר שאני חושב שהתפרסם בכתב בתחומין, במקום מספר 6, הוא כותב סברה אחרת. העדפת מנהגי הבעל, על אלו של האישה, נובעת... אפשר לשאול משהו? כן. אם אנחנו מדברים על דבר שנוגע רק לה, מה אכפת לי אם זה מהנימוק הזה או מהנימוק הזה? אם זה עניין שרק לה, וזאת חומרה שהיא לוקחת על עצמה, למה אכפת לי מהנימוקים? היא לוקחת על עצמה, זה משפיע רק על עצמה, שתחמיר. בעיקרון, ייתכן שהסברה הזאת, שדבר שנוגע רק לה, זה סברה שתקפה לכל הטעמים. בעיקרון ייתכן שאתה צודק. רק יש מקום להגיד שהבעל יבוא ויאמר, זה נוגע רק לך, אבל לי, בשבילי זה בעיה, למשל. אם היא רוצה להחמיר 6 שעות, כן? אז יבוא הבעל ויגיד, אני רוצה לצאת איתך למסעדה חלבית, שעתיים אחרי המאכל הבשרי, ואני לא יכול לצאת איתך, כי את מחמירה, וזה פוגם לי יש לי אישה שאני רוצה לצאת איתה למסעדה, וזה פוגם לי. אני רוצה שהאישה תיבש כיסוי ראש מסוים, כי את אשתי, וזו ההלכה שלי, ואני מסתכל לבוא אותך כל היום, וחשוב לי הכיסוי ראש בצורה כזו או אחרת. אז אם זה דין של שיעבוד, יכול להיות שזה שזה נוגע רק לה, זה עדיין לא אומר שהיא יכולה לסתור את חובת השיעבוד לבעלה. אבל אפשר לשמוע כמו שאתה אומר, אני נחינם. הרב יעקב אריאל, במקום מספר 6 כותב, העדפת מנהגי הבעל על אלו של האישה נובעת כך שהאב הוא שחייב לחנך את ילדיו, והם מחויבים במנהגים שלו, ולכן מנהג הבית חייב להיות מנהג הבעל. והאישה, אף על פי שאינה חייבת במנהגיו, חייבת לחנך את הילדים לפי מנהג בעלה. במציאות כזו, מעיקר הדין, גם האישה אינה חייבת לשנות את מנהגיה, ורק הצורך בשלום בית מחייב את האישה לנהוג כמנהג הבעל. הוא ממשיך וכותב, חובת האישה לנהוג כבעלה היא רק בנושאים משותפים שבהם עלול שלום הבית להיפגע, כגון שאלת כשרות, בדברים אישיים, שאין בהם בעיה של שלום בית, כגון נוסח תפילה, יכולה האישה להמשיך לנהוג את מנהגיה. דוגמה מתחום הכשרות, אשכנזיה שנישאת לספרדי רשאית לאכול קטניות בפסח, כן? משום שלום בית עליה לבשל קטניות גם ביום טוב. אך אם בעלה מבטל קטניות או שהיא אינה רוצה לאוכלן, אין עליה מצווה לאכול קטניות דווקא. כל פנים לענייננו, הרב אריאל מסביר שזה לא נובע לא מחמת השיעבוד, ולא מחמת הדין שהולך ממקום למקום, זה טעם שהילדים, הם צריכים לשמור על מנהג בית אבא. למרות שכתוב, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, אבל מנהג בית אבא הוא המנהג המחייב. ומכיוון שאי אפשר לחנך את הילדים למנהג בית אבא, כאשר בבית עצמו נוהגים מנהגים שונים,
והאימא היא זאת שנמצאת עם הילדים, והרבה פעמים בפועל היא גם מחנכת אותם לתורה ולמצוות. אז ממילא צריכה אישה להתגמש ולנהוג מנהג בעלה למען מטרת חינוך הילדים. זו שיטתו של הרב יעקב אריאל, ולכן זה נוגע רק דברים משותפים לכל בני הבית. למרות שזה מוזר ש... אבל כאשר מדובר נוסח התפילה, שזה משהו אישי שלה, ומוישה נוימן, הקטעת באמצע? אני אומר, זה מוזר שהוא כותב, ורק הצורך בשלום בית מחייב את האישה. כלומר, בעצם, למה שלום בית זה רק על האישה? כאילו יוצא מכאן שכל שלום הבית מוטל על האישה. אם היא תעשה כן, את זה, אבל... יהיה שלום בית, אם לא תעשה את זה, יהיה... לא יהיה שלום בית. לא, אבל תשים לב שזה משפט השלמה. הוא לא מבסס את עיקר הפסק על הנושא של שלום בית, עיקר הפסק מבוסס על החינוך. כן? ומשפט השלמה לנושא של החינוך, מכיוון שהילדים צריכים לנהוג את מנהג האבא ולא מנהג האמא, לכן, ואם היא לא תנהג כמנהג בית בעלה, אלא כמנהג עצמה, אז יהיה בעיות בבית. אבל בסופו של דבר זה מבוסס על כך שהילדים צריכים לנהוג כמנהג בית אבא. זה עיקר העניין והטעם. זה לא ששלום הבית הוא זה שמחייב, כי אם שלום הבית הוא זה שמחייב, אתה צודק. גם הבעל מצווה בשלום בית בדיוק כמו האישה, ולא רק האישה מצווה בזה. יש טעם נוסף, וזה אני אומר בעל פה, זה טעם של שוט התשבץ במקום מספר 7, אני אומר את זה בעל פה, הוא בעצם אומר, הוא מביא את הכלל התלמודי שמוזכר בכמה מקומות בשס, אשתו כגופו. וכיוון שאשתו כגופו, היא צריכה לנהוג כמנהגי בעלה. אז מצאנו אם כן עד כאן ארבעה טעמים שונים, למה האישה צריכה לנהוג כמנהג בעלה, או משום הולך ממקום למקום, או משום חינוך הילדים, זה הרב יעקב אריאל, או משום אשתו בגופו, או משום השיעבוד לבעלה, שזה רב שלמה זלמן אוירבך. ואם יש ארבעה טעמים שונים, בוודאי שנוכל למצוא בזה נפקמינות שונות, כמו שכבר התחלנו לעשות במהלך פירוט הטעמים השונים. מה קורה אם האישה רוצה להחמיר נגד מנהגו? זאת אומרת, מנהג הבא להקל, והיא רוצה להחמיר. אז אם זה מדין הולך ממקום למקום, לכאורה היא רשאית להחמיר בדבר, כן? כפי שבמשנה ברורה במקום מספר 8, כתוב, ובדעתו להשתקע במקום החדש, חל עליו מנהג מקום תכף כשבא לתחום העיר. ואפילו אם ירצה אחר כך לצאת חוץ לתחומה של העיר ולהקל כמנהגו, אינו רשאי, שכבר חל עליו מנהג מקום זה, כיוון שבא לכאן לקבוע מקומו. וכן הוא הדין עם מנהג מקומו להחמיר והלך למקום שמקילים, תלוי גם כן בזה, דין דעתו להשתקע שם, נפקע ממנו חומרת מקום שיצא משם, מי שהגיע למקום החדש, ומותר לו להקל כמנהג אותו המקום. משמע בלמשנה ברורה, שמותר לו להקל. אבל אם הוא רוצה להמשיך ולהחמיר, אולי נאמר לו, תבוא עליו ברכה. רק מה שלא יעשה את החומרה הזאת בפרסיה. כפי שכתוב בשולחן אורך במקום מספר 9, לגבי מי שהולך ממקום למקום ודעתו לחזור, והוא בא ממקום שנוהגים להחמיר למקום שנוהגים להקל, אז מכיוון שדעתו לחזור הוא חייב עדיין את מנהג מקומו המחמיר, אומר השולחן אורך, ואף על פי כן לא יתראה בפניהם שהוא בטל, מפני איסור לעולם על ישנה האדם מפני המחלוקת. זה הלכות פסח. שם מדובר על מקום שנהגו שלא לעשות מלאכה בערב פסח, והאדם הולך ממקום כזה למקום שנהגו כן לעשות מלאכה. אז כתוב שמותר לו להחמיר, סליחה, זאת אומרת שאם הוא דעתו לחזור, הוא חייב להחמיר לא לעשות מלאכה, אבל הוא צריך לעשות את זה בצינה, ולא בפרסיה, כי אם הוא יראה לכולם שהוא מחמיר, אז הוא גורם למחלוקת, רב, זה רלוונטי גם למי שנוסע לשנה, שנתיים לחוץ לארץ? לגבי מה? לגבי יום טוב שני? יום טוב שני, למשל. זה מאוד רלוונטי לגבי יום טוב שני. מי שנוסע לשנה, שנתיים, למיטב ידיעתי, זה נקרא שדעתו לחזור. שדעתו לחזור? כן.
שנתיים זה דעתו לחזור. לא בודקים איזה שלושה רגלים, ואז זה מעין קבע. זה משהו אחר, זה לגבי הפוך. זה לגבי שלמה זלמן, מי שמגיע בחוץ לארץ לארץ. מי שנוסע מהארץ לחוץ לארץ לשנה שנתיים, למיטב ידיעתי זה נקרא דעתו לחזור, ולכן הוא לא חייב בעיקרון בשמירת יום טוב שני, ויום טוב שני לא חל כלפיו, אבל אסור לו לעשות מלאכה בפרסיה שלא לגרום למחלוקת. זאת אומרת, יש פה שני עניינים שונים. יש פה נידון אחד, האם המנהג המקום החדש מחייב אותו או לא, וזה תלוי אם דעתו לחזור או אין דעתו לחזור. ודבר שני, גם אם דעתו לחזור ומנהג המקום החדש לא מחייב אותו, אסור לו לשנות מנהג המקום מפני המחלוקת, אלא צריך לעשות את זה בצנעה. ולכן מי שיהודי בן ארץ ישראל שנמצא בחוץ לארץ ביום טוב שני ודעתו לחזור, צריך להניח תפילין באיסרו חג בצנעה, בבית בצנעה, כדי שלא לגרום למחלוקת. יפה. אז זה נפקמינה, רגע, אז שוב פעם, אז אם האישה רוצה להחמיר נגד מנהגה, אם זה העניין של הולך ממקום למקום, אז אף על פי שהיא רשאית להקל כמנהג בעלה, אבל אם היא רוצה להחמיר ועושה את זה בצנעה, לכאורה היא תאכל. אבל אם זה לטעם שהיא משועבדת לבעלה, אז אם בעלה מסכים, זה אפשרי, אבל אם היא לא משועבדת לבעלה, אבל אם הבעל לא מסכים, והוא רוצה שהיא תקל כמנהגו, אז לכאורה אסור לה להחמיר, גם אם היא תעשה את זה בצנעה, כי סוף סוף היא משועבדת לבעלה. רגע, היא תשים פיה נוכרית בצנעה? מה? עזוב את הדוגמה של הפה. הדוגמה של הבשר וחלב זה יותר לעניין כעת. לפי הטעם של חינוך הבנים, צריך לברר האם החומרה של האישה תפגע בחינוך הבנים או לא. ובדרך כלל חומרה זה לא משהו שפוגע בחינוך הבנים. אבל אם באמת תהיה סיטואציה שהחומרה הזאת פוגעת בחינוך הבנים, אז יכול להיות שהיא גם כן יהיה אסור לה להחמיר. עוד נפקמינה, כאשר האישה רוצה להקל נגד מנהגו, אז אמרנו מקודם שלפי הטעם של ללכת ממקום למקום, אסור לה להקל. לפי הטעם של השיעבוד, אם בעלה מסכים, היא יכולה להקל. ולפי הטעם של חינוך הבנים, צריך לעיין אם זה פוגם בחינוך הבנים. ועוד נפקמינה, זה מה קורה לאחר פטירתו של הבעל. אישה התחתנה, במשך 50, 60, 70 שנה חיה עם הבעלה, ונהגה להחמיר כמנהג בעלה, להמתין 6 שעות בין בשר לחלב. למרות שמנהג בית אביה זה רק 3 שעות. מכיוון שמרדכי פה, אז נזכיר גם את המנהג של שעה, כמנהג יוצאי הולנד. כל פנים, עכשיו בעלה נפטר, האם היא יכולה לחזור למנהג בית אביה, או שמנהג בעלה שהיא נהגה בו ב-50, 60, 70 שנה האחרונות, ממשיך לחייב אותה. אז לפי הטעם של הולך ממקום למקום, יש לעיין האם לאחר הפטירה היא בעצם חוזרת לבית אביה, או שהיא נשארת במקומה. והטש בעצם במקום מספר 10, אני גם אומר את זה בעל פה, הוא אומר זה תלוי אם יש לה ילדים או אין לה ילדים. אם יש לה ילדים, אז למדנו לגבי בת כהן שנישאת לישראל, אז אסור לה לאכול בתרומה, ואם בעלה נפטר, אז אם יש לה זרע, אז אסור לה, ממשיכה איסור לאכול בתרומה. ואם אין לה זרע, חוזרת לבית אביה. אז אומר התש בצאותו דבר, אם יש לה ילדים, זה נחשב שהיא עדיין נשארת במקום בעלה, למרות שבעלה נפטר. אבל אם אין לה ילדים, אז היא בעצם חוזרת אחורה ויכולה לחזור למנהג המקל שהיא נהגה קודם לחתונה. כל פנים, כל זה היה רק... בקשר עם בית אביה, הוא בחיים או לא בחיים? אם זה היה רק אלמנות או גם מקרה של גירושין, אתה שואל? לא, במקרה של... אם אנחנו חוזרת לבית אביה, ואביה לא בחיים, זה משנה. כן, זה לא משנה אם אביה בחיים או לא בחיים, לכאורה. האם היא חוזרת לתא המשפחתי, ממנו היא באה.
טוב, בכל פנים... היא לא צריכה לעשות התרה כיוון שהיא נהגה כך הרבה שנים? משמע בתשבץ שהיא לא צריכה לעשות התרה. ככה משמע. אדם שהולך ממקום למקום, כן, הוא הולך למקום החדש, והמקום החדש מקילים בו, לא כתוב שהוא צריך לעשות התרת נדרים. בעצם זה שהוא הגיע למקום חדש, והמקום החדש מקילים בנושא הזה, הוא יכול להקל כמנהג המקום החדש בלי לעשות התרת נדרים, למרות שכבר 20 שנה הוא היה במקום אחר ששם נהגו להחמיר. טוב, עכשיו מורי ורבותיי, בואו נבוא למה שדיברנו בתחילת השיעור, אודות אשכנזי שמתחתן עם ספרדיה, שלכאורה, מכיוון שהיא מחויבת למנהגיו, אז איך יכול להיות שהוא יוכל לאכול קטניות לפי מנהג משפחתה? מה פשר הפסק שסיפרתי בתחילת השיעור בשם סבי זיכרונו לברכה? אז דיברתי בזה עם גיסי, רב יהודה טננבאום, והוא סיפר לי פסק דומה שהרב נמלצל פסק לו באופן אישי. שאלו פה מקודם על בשר וחלב. אז גיסי מגיע ממשפחה שנהגו להמתין בין בשר לחלב 3 שעות. והוא החליט להחמיר על עצמו להמתין 5 שעות וקצת. אז כשאחותי התחתנה עם גיסי, היא גם כן קיבלה את מנהגו הפרטי, 5 שעות וקצת. אבל כאשר הם באים בשבתות להורים של גיסי, אז שם עושים סעודה שלישית חלבית, ולא תמיד עובר 5 שעות וקצת בין סוף הסעודה השנייה הבשרית לסעודה השלישית החלבית, והוא שאל את הרב נמצל מה לעשות, והרב נמצל פסק לו שכאשר הוא נמצא אצל ההורים, ישמור 3 שעות. כאשר הם באים לשבת למשפחת ההורים, ושם נוהגים 3 שעות, שינהג כמנהגם ויחכה רק 3 שעות. וזה גם כן דומה לפסק של סבא שלי שאמרתי מקודם, ולכאורה צריך לברר מה יסוד היתר. אז בואו נעיין במקום מספר 11. יש פה איזשהו מנהג, לא שלא רוצה להגיד לא מבוסס, אבל הוא החמיר על עצמו. המנהג משפחתו זה 3 שעות. נכון. נכון, אני לא יודע אם על זה הסתמך הרב נבנצל, כי תראה מה כתוב במקום מספר 11 במשנה ברורה. המשנה ברורה כותב ככה, איכי דמנהג מקומו להחמיר ומחמיר, צריך להיזהר גם כן שלא ייראה בפניהם שהוא מחמיר. המשנה ברורה מדבר על מי שהולך ממקום למקום ודעתו לחזור. והוא חייב לנהוג את החומרה מפני, כמנהג מקומו הרגיל. אבל אומר המשנה ברורה, הוא צריך להיזהר שלא ייראה בפניהם שהוא מחמיר. וכזכר לאל, עניין מלאכה, אמנם אי אפשר לו שלא ירגישו בו שהוא משנה ממנהגם, יש לו לנהוג כולה כמותם, אפילו בשדעתו לחזור למקומו שמחמירים מפני המחלוקת. ודווקא אם הדבר הזה אינו אסור מעיקר הדין, אלא שנהגו לאיסור, אבל דבר שהוא אסור מצד הדין, אפילו איסור דרבנן, חס ושלום לעבור מפני חשש, איבה ומחלוקת, ומוטב לסבול על עצמו קטטות, ולא לעבור על דברי סופרים, שעובר על דברי סופרים חייב מיטה בידי שמיים. אז המשנה ברורה כותב פסק מעניין. אדם הולך ממקום שנהגו להחמיר למקום שנהגו להקל, בדעתו לחזור, אז הדין הוא שהוא חייב להחמיר את מנהג מקומו, כי דעתו לחזור. אבל אם הוא לא יכול להחמיר בצנאה, וזה באופן כזה שזה יגרום למחלוקת, אז אנחנו צריכים להתחשב יותר בעניין המחלוקת מאשר מנהג מקומו. הוא צריך לוותר על החומרה של מקומו, כדי שלא לגרום למחלוקת, כל זמן שמדובר במנהג, ולא דבר שאסור מצד הדין. אז כן, אז לפי זה יוצא דבר מעניין. לפי זה יש מקום לבוא ולומר ולבאר את הפסק. כאשר אדם הולך להתארח בפסח אצל משפחה אחרת, אז אם רב משה פיינשטיין והרב עובדיה אמרו שכאשר זוג מתחתן, זה נחשב שהאישה הולכת ממקום למקום, רק שאין דעתה לחזור, אולי אפשר לומר שכאשר מגיעים לחג או לשבת,
לבית משפחה אחרת, אז זה נקרא הולך ממקום למקום, ודעתו לחזור. הוא סך הכל התכוון להגיע רק לשבת אחת ודעתו לחזור. אז אם אתה מגיע, למשל בפסח, אתה נוהג לא לקטניות, ואתה מגיע למשפחה שאוכלת קטניות, אז הגעת למקום אחר ודעתך לחזור, שאתה חייב להחמיר את מנהג מקומך. אבל אם באופן כזה שלא תאכל קטניות, זה יגרום למחלוקת, וחמיך וחמותך ייחסו על כך, אולי בקאי גוונה, מפני המחלוקת מותר לאדם לאותו זמן שהוא נמצא במקום האחר, להקל כמנהג המקום, שהרי בסופו של דבר קטניות זה מנהג. קטניות זה מנהג או דין? זה בדיוק המשפט שבאתי להגיד, שבסופו של דבר קטניות זה מנהג, כפי שכתוב, כפי שכותב הרמ"א בסימן תנ"ג, ונהגו להחמיר, זה לא דבר שאסור מן הדין, זה מנהג בגלל סיבה כזו או אחרת, לא ניכנס לזה כעת. מכיוון שזה בגדר מנהג, אז אם זה גורם למחלוקת, הרי שהוא רשאי להקל, יכול להיות שהרב נבלצל סבר, שאם אתם מגיעים להתארח אצל האורחים, ולא תאכלו סעודה שלישית, זה יגרום לבעיות בתוך המשפחה, ולעצב אצל בעלת הבית שהכינה את הסעודה השלישית, ולבלגן, במקרה כזה לא צריך להחמיר את המנהג של שש שעות. כי זה הולך ממקום למקום, ודעתו לחזור, שאי אפשר להחמיר בלי לגרום למחלוקת. זה נכון, גם אם מתארח אצלי משפחה אשכנזית, אני מארח אותם לארוחת שבת בפסח. ומה אתה רוצה להאכיל אותם? אני אוכל רגיל, אוכל קטניות, אני ספרדי. אז זה בדיוק הפסק שאמרנו פה, רק... לא, השאלה, יש הבדל בין חברים לבין... לבין לבין חם וחמות. משפחה. משפחה. לכאורה אין הבדל, כן? לכאורה אין הבדל. זאת אומרת, אם אנחנו באים... בסופו של דבר, מה שאני רוצה לבסס, זה שכמו שרמוי שפיינשטיין והרב עובדיה אמרו שזוג שמתאתן זה הולך ממקום למקום ואין דעתו לחזור, יכול להיות שכאשר... הרי ככה, אני אסביר עוד פעם. היום אין לנו כמעט מנהג המקום. הרי אנחנו גרים ברעננה, ועכשיו בשיעור הזה שיש פה קרוב ל-60 משתתפים בזום, יש פה ספרדים ותימנים ואשכנזים, ויש כאלה שנוהגים 6 שעות, ויש כאלה נוהגים 3 שעות, ויש כאלה נוהגים שעה אחת, ואנחנו גרים באותה עיר, באותה עיירה, מתפעלים באותו בית כנסת, ויש מנהגים שונים. אז היום כמעט אין מושג של מנהג המקום. איפה שייך היום שאתה מגיע למקום שיש מנהג המקום מבחינת ענייני האכילה למשל? אני לא מדבר על מנהגי התפילה שיש מנהג המקום בבית הכנסת, אבל מצד מנהגי האכילה. אין לנו כמעט מנהג המקום היום. מה רב ראובן? לא, אבל... אוקיי. אין לנו כמעט מנהג המקום. איפה יש מנהג המקום? למה? כל בית... כל בית יש לו מנהג המקום שלו. אז בתוך הבית גופה, וזה באמת יש מושג של מנהג המקום, רק שבדרך כלל אתה מגיע לתוך הבית ודעתך לחזור. אז אם רמוי שפיינשטיין והרב עובדיה כבר סללו לנו את הדרך, שההולך ממקום למקום זה לאו דווקא הליכה פיזית מהעיירה לעיירה, אז גם בתוך העיירה עצמה, כאשר אתה הולך לבית, X, ובבית הזה יש מנהג המקום, אז יכול להיות שזה נחשב הולך ממקום למקום ודעתו לחזור, כי אתה מגיע רק לזמן מוגבל. ובזה למדנו במשנה ברורה במקום מספר 11, שמכיוון שבעיקרון אתה חייב להחמיר, אבל אם החומרה הזאת תגרום למחלוקת, הרי שאתה צריך להקל, כי האינטרס של המחלוקת גובר על האינטרס של מנהג המקום שבאת משם, ואולי זה באמת הבסיס למנהג, לפסק, שכאשר אתה מגיע למשפחה אחרת ומתארח אצלה, והחומרה שלך תנהג, תגרום למחלוקת, אולי באמת אתה רשאי להקל. אבל... מחלוקת זה לא, לא דווקא מחלוקת, אלא כמו שהסברת קודם, זה יכול גם עניין של לפגוע ולהעליב. אז אם אני לוקח את הדין הזה, ונניח שאני שומר 6 שעות, ואני מתבא להתארח, במשפחה ששומרת 3 ומגישים לי קפה ועוגה חלבית, אז אני יכול לאכול?
לכאורה, אם באמת אתה לא יכול לצאת מזה בלי לפגוע ולהעליב, הנה חינמי, לפגוע ולהעליב זה בעיות דאורייתא. פה מדובר על מנהג באיסור דרבנן. אבל בדרך כלל, כן, אתה יכול להסביר את זה, וזה לא יפגע ויעליב. תראה מה כותב המשנה ברורה. אז זאת השאלה, אם צריך להסביר, או... אז תראה מה כותב... עד כמה המילה של פגיעה ולהעליב, באמת לוקחים אותה כפשוטה, או שזה סתם לא נעים. אני מגיש לזה, אז בסדר, אז אני... אצלך בבית, אני מתארח, כך אתה נוהג בבית, אני שותק. תראה מה כותב המשנה ברורה במקום מספר 12. כתבו הפוסקים, שאם מנהג אנשי מקומו להקל, ועשה כמנהגו בצינה, ומצאו אנשי המקום שהוא בו עכשיו, צריך להפסיק ממנהגו שלא יכירו בו מפני המחלוקת. אבל אם מצאו תלמיד חכם, אין צריך להפסיק, שתלמיד חכם יודע שזה תלוי במנהג, ואין כאן מחלוקת. אז המשנה ברורה כותב, שתלמיד חכם יודע שיש הבדל בין שוני מנהגים, וזה לא יגרום למחלוקות. אז יש לומר שבנושא של הבשר וחלב והקטניות, כולנו יודעים היום שיש בזה הבדל מנהגים. וגם הספרדים יודעים שאשכנזים לא אוכלים קטניות. והאשכנזים יודעים שספרדים כן אוכלים קטניות. אז כאשר רב חיים סקאט שאל מקודם, כאשר אתה מארח משפחה אשכנזית בפסח, אתה יודע שהם לא אוכלים קטניות. אז זה יגרום למחלוקת? לא יגרום למחלוקת. ולכן בדרך כלל הפסק הזה, הוא לא מבוסס, כי לא שייך פה מחלוקת. הקף החיים כותב במקום מספר 13, אשכנזים המחמרים בפסח בדין חוזר ונאור ודברים אחרים הבאים לדור במצרים ושאר גלות הספרדים המקילים באותם דברים, אם יאמרו שנוהגים להחמיר משום שחוששים מספרת האומרים שחוזר ונאור, אין בידי להקל ואין להם מטרה לעולם. ואם אומרים שחמירים משום מנהג, יודיעם שכיוון שאין דעתם לחזור למקומם, אין צריך להחמיר ואפילו התרה אין צריך. ואם רוצים להתמיד במנהגה משום חומרה ותבוא עליהם ברכה, ואין בזה חשש מחלוקת שהכל יודעים שהאשכנזים מחמירים דין חוזר ונאור. אז הקף החיים עצמו כותב, כולנו יודעים את ההבדל בין אשכנזים לספרדים, וכולנו יודעים את ההבדל שיש כאלה שמחכים 6 שעות, 3 שעות, ולכן, אם אתה מגיע להתארח בבית משפחה ומגישים לך משהו חלבי, ואתה תאמר להם, טוב, אני בשרי, זה מאוד מובן, ובמקרה הרגיל זה לא יגרום למחלוקת. אם באמת אתה חושב שזה יפגע בה למרות שתאמר לה את זה, אז הנה חינמי, אולי אתה באמת רשאי להקל בשביל לא לפגוע ולהעליב, אבל בדרך כלל, המקרה הרגיל והסביר, זה תירוץ מתקבל ומובן. אגב, במאמר המוסגר, מספרים פעם על איזה יהודי שהגיע לבית משפחה, והגישו לו מאכל שכנראה היה מפוקפק בקשרות, והוא לא רצה לאכול, אבל מצד שני הוא גם לא רצה לפגוע ולהעליב. אז מה הוא אמר? הוא אמר, הרופא אסר עליי לאכול את המאכל הזה. עכשיו, זה לא נכון. שום רופא לא אסר עליו לאכול את המאכל הזה, אבל הוא אמר שהוא בעצם לא שיקר. למה? והרמב״ם כתוב שלא לאכול, להיזהר ממאכלות אסורות. והרמב״ם הוא רופא. אז הרופא אסר עליי לאכול את המאכל הזה. אז זה ככה במאמר המוזר. הוא רופא כל בשר. זה גם נכון. אשכנזים התשובה הזאת. כן, טוב. כל פנים, נחזור לענייננו. לכן אני רוצה לומר שאולי זה הבסיס של הפסק שאמרתי בתחילת השיעור בשם סבא שלי, כי יכול להיות שבאותו מקרה פרטי, סבא שלי הרגיש והבין מתוך מה שסיפר לו אותו אחד ששאל את השאלה, שאם הוא יימנע מלאכול שם מאכלי קטניות, זה יגרום לבעיות בשלום בית ובעיות במשפחה, ולכן בקאי גבנו אמר לו, תשמע, אתה הולך ממקום למקום ודעתך לחזור, שאתה רשאי להקל נגד מנהג מקומך בגלל המחלוקת. אבל אי אפשר ללמוד מזה פסק לרבים, כי לרבים בדרך כלל כאשר רב חיים סקאט רוצה לארח משפחה אשכנזית בפסח, הוא יודע שהאשכנזים לא אוכלים קטניות. אז מילא, זה לא דבר שגורם למחלוקת, כפי שכותב הקף החיים, שאין בזה חשש מחלוקת, שהכל יודעים שאשכנזים מחמירים בדין חוזר ונאור, וגם כולם יודעים... לא, השאלה, יש פה שאלה נוספת. האם אז הנקודה שאני מחייב, נניח, את המשפחה של מערכת, לבשל משהו מיוחד, אם זה לא טרחה של בעלת הבית, לעשות דברים מיוחדים, בשביל... בעלת הבית לא חייבת להזמין את המשפחה האשכנזית.
אבל נניח זה לא חברים, זה משפחה, נחזור רגע למשפחה. אם במקרה של משפחה, זה שבעקבות האירוח שלו, אז מעשה האישה צריכה עכשיו לתרוח כפול, לעשות שתי מערכות של אוכל. האם זה לא נימוק בשיקול הדעת? תשמע, באמת כל מקרה לגופו, ולכן קשה להראות בזה פסק לרבים. כל מקרה לגופו, להרגיש מה עומד מאחורי, האם זה יגרום למחלוקת. אם היא תורחת בשמחה, אז זה לא יגרום למחלוקת. ואם היא לא תורחת בשמחה, אז יכול כן יגרום למחלוקת. אז בסופו של דבר, כל מקרה לגופו. על כל פנים, כפי שהדגשתי בתחילת השיעור, אני לא אומר את זה הלכה למעשה. ההלכה הפשוטה היא כמובן שהאשכנזים לא אוכלים קטניות, גם כאשר הם מתארחים בפסח אצל בני ספרד. בכל זאת, מכיוון ששמעתי כזה פסק, רציתי ליישב מקחו של צדיק ולהסביר מאיפה הפסק הזה נובע, אז אני חושב שזה הבסיס של הפסק הזה. כמובן שסבא שלי לא צריך את ההסכמות שלי, אבל בכל זאת, אם אנחנו רוצים לנסות להבין מה עומד מאחורי הפסק הזה, אני חושב שזו הסוגיה שעומדת מאחורי הפסק הזה. אבל ההלכה למעשה, כמובן, עיקר ההלכה היא שבני ספרד, שבני אשכנז לא אוכלים קטניות, גם כאשר הם מתארחים אצל בני ספרד. ואם יש שאלה מיוחדת, וכל מקרה לגופו, אז יתייעץ ברבותיו, וזה פסק פרטני ולא משהו שאפשר להורות. האם אין איזושהי מגבלה מינימלית לגודל המחלוקת? להתרגז רבע דקה. זה נקרא מחלוקת? להתרגז שעתיים? אין, באמת, יש איזשהו, אם רוצים לעבור על המילה, בסדר, רוצים תירוץ. אבל אני לא צריך מחלוקת רצינית, אני חושב. לא נראה לי כמו שרבע דקה יתרגז למחלוקת. אז 7 דקות ו-30 שניות ושני חלקים, זה בדיוק זמן המחלוקת. זה הגבול. לא, אני ברצינות אומר, זה צריך להיות איזשהו... אני אומר, זה הכל לפי ראות עיני הדיין ומורה ההוראה במקרה שבא לפניו. טוב, מורה ורבותיי, השעה היא כבר 11:33, ובזה אני מעביר את השרביט לרב, אמר הדאטרה, הרב שלמה אישון, שיהיה לכולנו המשך שבוע טוב ומבורך, בבשורות טובות, ישועות ונחמות. יישר כוח.